פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת עקב שנת תשע"ט, השבת השנייה מתוך שיבה דנחמתה, ונעמוד היום בעזרת השם על מצווה אחת שיש בפרשה, מצוות ברכת המזון. אומרת התורה בפרשת השבוע, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. היינו רוצים קצת לדבר על ענייני ברכת המזון ולדבר על ההקדמה שכתובה בתורה לפני המצווה של ברכת המזון. נפתח בדברי הגמרא, מסכת ברכות, דף ממחה עמוד ב'. אמר רבי נחמן, משה תיקן להם לישראל ברכת הזן בשעה שירד להם המן. משה רבינו ביום י"ח בחודש אייר, היום שבו החל המן לרדת, תיקן משה רבינו את הברכה הזן את העולם כולו בטובו וכן ובחסד וברחמים. יהושע תיקן להם את ברכת הארץ בשעה שנכנסו לארץ. יהושע בן נון תיקן את ברכת על הארץ ועל המזון ביום שנכנסו לארץ. דוד ושלמה תיקנו בוני ירושלים. דוד תיקן על ישראל עמך ועל ירושלים עיריך, ושלמה תיקן על הבית הגדול והקדוש. הברכה האחרונה, הטוב והמטיב, ביבנה תיקנוה, כנגד הרוגי ביתר. דאמר רב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, תיקנו ביבנה הטוב והמטיב. הטוב שלא הסריחו, והמיטיב שניתנו לקבורה. דיברנו בשבוע שעבר כבר על ענייני ביתר, הרוגי ביתר, דיברנו על ט"ו באב, חז"ל הקדושים אומרים, לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב וכיום הכיפורים, וחז"ל הקדושים מונים, אחד הדברים שאירעו ב-15 באב, הובאו הרוגי ביתר לקבורה. אז ממילא, היום הזה ט"ו באב הוא יום שמצוין, כיום ש... הובאו הרוגי ביתר לקבורה אחרי 7 שנים שהם עמדו חשופים תחת השמש, ולכן תיקנו את הברכה הזאת הטוב והמטיב. השאלה רק למה תיקנו את זה בברכת המזון, אז זה דיברנו פעם בשיעור לפני כמה שנים, דיברנו למה הברכה הזאת באה דווקא בברכת המזון ולא ב-18. אז יש על זה גם בעל הטורים בפרשה, שאדם צריך להזכיר לו את יום המיטה תוך כדי ברכת המזון, ולכן קבעו את זה גם בהטוב והמטיב. חז"ל הקדושים שם בגמרא במסכת ברכות דף ממחה עמוד ב' סומכת הגמרא את הברכות האלה לפסוק בתורה, תנו רבנן מיני לברכת המזון מן התורה שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ואכלת ושבעת וברכת זו ברכת הזן, את השם אלוקיך זו ברכת הזימון, על הארץ זו ברכת הארץ, הטובה זה בוני ירושלים, וכן הוא אומר ההר הטוב הזה והלבנון אשר נתן לך זה הטוב והמיטיב. יש כאן תוספת של החזקוני, יש עוד ברכה אחת שכלולה בתוך ברכת המזון, מביא אותה החזקוני בפרשת השבוע, מקורה בירושלמי, הסמג גם מביא את זה בשם הירושלמי. כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, שואל החזקוני, למה נאמר את וברכת השם אלוקיך? למה נאמר וברכת את השם אלוקיך? וידוע לכולם שכל מקום שנאמר את זה בא לרבות, כמו שלומדים, כבד את אביך ואת אמך, אומרים חז"ל לרבות את אחיך הגדול. אז אם כתוב וברכת את השם אלוקיך, מה זה בא להוסיף? אומר החזקוני, כאמור הדברים בירושלמי, את לרבות ברכת הבעל הבית. אורח, בשעה שמתארח אצל בעל הבית, יש ברכת האורח, אתה מברך את הבעל הבית שמארח אותך. וזה מה שנאמר, את השם אלוקיך לברך את הבעל הבית, כך מביא החזקוני וכך מופיע בסמג בשם הירושלמי. הנוסח של הברכה מופיע בשולחן ערוך בסימן ריש א', והנוסח שאנחנו אומרים היום לא בנוסח של הבית יוסף. הבית יוסף הנוסח שלו מאוד קצר, גם האשכנזים שהברכה היא די דומה למה שכותב הבית יוסף, אז שם הנוסח הוא אחרת ממה שאומרים היום בנוסח בני עדות אשכנז. מופיע
הלשון שאנחנו אומרים היום כך, היא רצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה, ולא ייקלם לעולם הבא, ויצליח מאוד בכל נכסיו. אני מקריא עכשיו בנוסח אשכנז, בנוסח ספרד, אני מדבר נוסח הספרדים, הוא קצת יותר ארוך, בנוסח תימן, זה משולש ומכופל ומרובע מהנוסח שאומרים כולם, התימנים, יש להם ברכה, מאוד כדאי להריח תימנים בבית, יש ברכה ארוכה מאוד שהם מברכים את הבעל הבית, וודאי שהברכה הזאת באה מתוך, באה בתוך ברכת המזון מדאורייתא, ודאי שהיא יכולה לחול, וזו ברכה מאוד ארוכה, מאוד יפה, אבל לא בכל שבת אומרים את זה אצל התימנים, רק באירועים מיוחדים, כל אחד ואחד וסגנונו, אבל נקרא את הנוסח של האשכנזים. נאמר, יהי רצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה, ולא ייקלם לעולם הבא, ויצליח מאוד בכל נכסיו, ויהיו נכסיו ונכסינו מוצלחים וקרובים לעיר. בשולחן ערוך לא מופיע נכסיו ונכסינו, מופיע ויהיו נכסיו קרובים לעיר. אנחנו אומרים נכסיו ונכסינו, ואל ישלוט שטן לא במעשה ידיו ולא במעשה ידינו. לא במעשה ידינו לא מופיע בשולחן ערוך. הברכה של השולחן ערוך זה נטו לבעל הבית. אנחנו כבר מסדרים לעצמנו, אם כבר ברכה, בכלל מתי מנה? מה, רק הוא יקבל, מה, אני כלום? אז גם נכסינו ונכסיו ויצליחנו ויצליחו והכל בסדר. ואל יזדקק לא לפניו ולא לפנינו שום דבר חטא ועבירה ועוון מעתה ועד עולם. נו, זה הנוסח שמופיע בנוסח האשכנזי. כאמור, בכל מקום אנחנו מכניסים גם את עצמנו, ויהיו נכסיו ונכסינו, ואל ישלוט שטן לא במעשה ידיו ולא במעשה ידינו, ואל יזדקק לא לפניו ולא יזדקק לא לפניו ולא לפנינו שום דבר הרהור חטא ועבירה ועוון מעתה ועד עולם. אומר החזקוני, זה מה שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, את לרבות את ברכת הבעל הבית. אנחנו רוצים קצת להיכנס לתור ברכת המזון, כי זה ברכה שאנחנו מקיימים אותה, מי שזוכה לקיים אותה כל יום, מי שיכול לאכול לחם בכל יום, תבוא עליו ברכה. זה ודאי זכות עצומה לאכול לחם בכל יום. ראיתי שהאדרת, בעל האדרת כותב שאף על פי שהיה קשה לו מאוד לאכול לחם, הוא הקפיד בכל יום לאכול לחם, לא בגלל שהוא רצה את הלחם, אלא הוא רצה את ברכת המזון, כדי לזכות לברך ברכה מדאורייתא, כי אין לנו שום ברכה מדאורייתא חוץ מברכת המזון. והמשנה ברורה מביא בשם השגסר, יש גם ברכת התורה, כך מביא המשנה ברורה בסימן ממבב, אבל ודאי שברכת המזון, שלוש ברכות ראשונות, הזן על הארץ ועל המזון ובני ירושלים, כמו שחזל הקדושים לומדים את זה שם בגמרא מסכת ברכות, זו ברכה מדאורייתא, ונאמר בפרשת השבוע, ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל ממחכים לעירה, אומרים חזל מסכת מנחות, אל תקרי מה אלא מאה, יש לך מאה ברכות בכל יום, בכל המאה ברכות האלה נמצאים גם ברכת המזון, היא היחידה מתוכם שזו ברכה מדאורייתא, אז ודאי שחשיבות המצווה הזאת היא חשיבות עצומה. צריך לדעת להלכה, נפסק בשולחן ערוך, שהדין של ברכת המזון שווה לתפילת 18 מבחינת הדינים. לגבי הפסק, לשאול מפני היראה או מפני הכבוד, כותב המחבר, בסימן כותב מרן הבית יוסף, בסימן קפ"ג, הוא כותב שההלכה שלה כמו 18, כך הוא כותב, מותר להפסיק לקדיש, אסור להפסיק לקדיש, מותר להפסיק לקדושה, אסור להפסיק מחלוקת, תסתכלו במפרשים, אני לא נכנס לסוגיות ההלכתיות, כותב השולחן ערוך, שישב באימה וירא שמיים יהיה נזהר בשעת ברכת המזון להתעטף במלבוש עליון וגם להניח הכובע על ראשו. מביא כאן שאדם ירא שמיים צריך לדעת את הסדר של העבודה הזאת של ברכת המזון, ולכן היחס אליו אל מצווה מדאורייתא עם כל היראה וכל הכבוד המונחים בזה, עד כדי כך של רבי עקיבא אגר יש ספק שקטן שהגדיל, ילד בר מצווה, ילד בר מצווה שהיום נגיד היה לו בר מצווה, היום בערב יש לו בר מצווה, והוא יודע שהבר מצווה מתחילה ב8:30 והוא רעב, הוא אכל ארוחת צהריים רק ב1 והוא רעב, אמא שלו אומרת לו תאכל בעזרת השם בבר מצווה, אומר אמא בבר מצווה אני לא אוכל, באנשים באים להגיד מזל טוב ואני צריך להיות מרוכז באנשים, אני לא הולך לאכול, זאת אומרת תני לי סנדוויץ' עכשיו לאכול, והיא נותנת לו סנדוויץ' לאכול והוא נותן ידיים ומברך ברכת המזון. את ברכת המזון שהוא מברך זה עוד לפני צאת הכוכבים, הוא גמר לפני השקיעה, נגיד היום מתי הייתה השקיעה? 7:20, גמר ברכת המזון וברך, נו,
אחרי זה בעשרה לשמונה כבר צאת הכוכבים. צאת הכוכבים זה כבר הזמן שהוא בר מצווה. בזמן שהוא כבר בר מצווה, הוא כבר ברך ברכת המזון כשהוא היה קטן, עכשיו הוא הגדיל, הוא נהיה גדול. אבל האוכל עדיין נמצא במאב. אם האוכל נמצא במאב, כמה זמן? יש לו 72 דקות. אומר רבי עקיבא איגר, ייתכן שהוא צריך לברך עוד פעם ברכת המזון, בגלל שעד עכשיו האוכל במאב ועדיין לא עבר זמן סביעה, אז הוא צריך עכשיו לברך ברכת המזון מדאורייתא. כך כותב רבי עקיבא איגר. אותה הלכה יש לך גם בחוכמה סודו, הוא מביא לגבי עונן שאכל, ואחרי זה קברו את המת אם הוא צריך לברך או לא. לא ניכנס לסוגיות הלכתיות, רק להראות את החוזק הזה של המצווה הזאת, שהיא מדאורייתא מצוות ברכת המזון. מובא בשם החסיד יעבץ, שיתלונן על כך שישנם מצוות או מנהגים שיש להם תוקף עצום. אנשים מאוד מקפידים בזה, אנשים מאוד מאוד נזהרים לקיים אותם. הזכרנו בשבוע שעבר שהשקה דריספק חרבה ביתר, על גלגל של הגלה נחרבה ביתר, כיוון שהעבדים של המלך, העבדים של הקיסר, חתכו עץ אחד של ארז כדי להשתמש איתו בגלגל. אז זה יתהפך כל העולם, ואם לא יהיה עץ ארז בחתונה, במקום זה יקחו שני מקלות עגולות ויקנו אותם בחלות חומרי בניין. על זה אתה הולך להכניס מכות לאנשים כי חתכו את הארז? על מה הבלגן הגדול? אבל המנהג הוא שלא חותכים ארז, והמנהג הוא שלוקחים לאישה, לוקחים תורנית השיטה, אם אין את הארז מבחינתו הלך עליו, ומי יודע מה יהיה. אנשים יש להם כל מיני מושגים במנהגים, דברים נוראים שהמנהג הזה לא קיימו אותו. מי, לא שאנחנו מזלזלים במנהגים, אבל צריך לקחת, לשים פרופורציה. בן אדם אם לא יהיה לו רוביה או סילקה, לא יהיה לו בשולחן בליל ראש השנה. מבחינתו נגמר העניין, השנה הלכה. איך אמר לי אחד? אם חיסר אחד מכל סימניה, חייב מיטה. אומר, אם אין לך אחד מהסימנים בליל ראש השנה, אומר, נגמר הסיפור. אומר, אני חייב מיטה, נגמר העניין. אז מה קרה? אז לא יהיה רוביה. מה? ואם תגיד, ירה בזכויותינו כרימון, לא יהיה רימונים. אז מה? כתוב בהלכה, יש כאלה שלא אוכלים את כל המאכלים האלה, יש כאלה שרק מסתכלים על זה, מחשש, תולעים או כל מיני דברים, רק מסתכלים על זה ואומרים, היא רצון שתחדש עלינו שנה טובה מתוקה, היא רצון שירבו זכויותינו כרימון, אז אם יהיה רימון או לא יהיה רימון, אז תסתכל על הרימון, לא, אתה לא יוכל רימון, תסתכל על התמונה של הרימון, אם לא, תדמיין את הרימון, מה, מזה אתה עושה רעש, מגנלים, יש לך כאן, אומר לנו היעבץ, ישנם מצוות שהן מדאורייתא, כותב היעבץ, את המצווה של ואכלת ושבעת, את זה הוא יקיים בהידור. בהידור רב, חס וחלילה, שלא יחסר המזג. אם יהיה חסר לו משהו על השולחן, חס וחלילה בתפריט, אם אין מלפון חמוץ 13-18, הוא לא יכול לעבור את השבת, הוא חייב שבת, ואסור שיהיה מלפונים גדולים. הוא צריך אותם בגודל, מה שנקרא, מדיום או שמאל, כל אחד במידה שלו. אחרת, מה פתאום עושים כזה מן חלוקה? אתה מבין שיש בן אדם שזה, אם אין לו את זה, אז אין סעודה. מה? אומר היעבץ, ואכלת ושבעת, כולם היה מקפידים בהידור, שהכל יהיה על כל פרד, על כל צעד ושעל. אבל שמקיעים למקום הזה שואכלת ושבעת, מגיעים לברכת את השם אלוקיך, איפה הם ואיפה ההידורים שלהם? למה שם אתה לא מקפיד על דקדוק האותיות בכל מילה ומילה? על כל הפרטים הסובבים בתוך הסעודה, אתה שם לב שלא יחסר לך פרט אחד, אתה מגיע לברכת המזון. כותב היעבץ, הכל מקיימים וברכת את השם אלוקיך, ואין הכל מקיימים וברכת את השם אלוקיך. ורבו האוכלים למעדנים בשובה ונחת, אבל כשמגיעים לברכה, יברכו בקול נמוך, ובשפה חלושה, רצוצה, בלי כוונה ובלי דקדוק באמרותיה, ואין צריך לומר באותיותיה, ובעודה בכפיים להנה. אומר את ברכת המזון בחטב ככה. את האוכל הוא לאט לאט, במפורט יוסף, יש לו את הסדר שלו, ושלא ימהרו אותו לאט לאט, הכל בסדר גמור. אז למה ברכת המזון אתה עושה את זה וכזה בזיזות? כך כותב החסיד יעבץ. אנחנו רוצים קצת לדבר על שבחה של המצווה הזאת וממנה להגיע לנקודה בפרשת השבוע. הרוקח בסימן שין למד זין, ואותו דבר בתש בסימן שין תצוו, כותבים שכל האותיות יש בברכת המזון, חוץ מפי סופית. כל האותיות נמצא בברכת המזון חוץ מפי סופית. צריך לדעת שבברכת המזון של בני עדות המזרח כן יש פי סופית. איפה יש פי סופית? מופיע ברחמן, הרחמן הוא ירפנו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אז שם כן מופיע העניין הזה של פי סופית, אבל צריך לדעת שהפי סופית הזאת היא אחרי הגימל מדאורייתא. זה הברחמן שמופיע אחר כך. אצל אשכנזים אין בכלל את הפי סופית מתחילת ברכת המזון ועד סופה, ולכן אומר הרוקח שאין פי סופית
זה המעלה. אני אומר את זה גם אצל בני עדות המזרח שיש, זה רק בסוף בהרחמן, זה לא בברכות מדאורייתא, זה לא מופיע. למה? למה אין פי סופית? כותב הרוקח. מפני שבאו להודיענו שישנם כמה וכמה מלאכי חבלה, והמלאכי חבלה רובם ככולם יוצאים מאות פי סופית. הם נקראים בשם אף, שצף, קצף, ענף, זעף, נגף, רשף. כל אלה מלאכי חבלה שנסתיימים בפי סופית. ולכן הוא אומר, אדם שמברך ברכת המזון, מברך ברכת המזון בכוונה, ישים לב שאין שם פי סופית. אין שם את האות הזאת. למה? לומר לך, הוא אומר, שבא להודיענו שאין מלאך שולט בסעודה שמברכים עליה ברכת המזון בשעתה ובכוונה. אומר הרוקח, אדם שמדבר, אדם שמכוון בברכת המזון, מברך אותה בכוונה, מציל את עצמו מאותם רשימה שהוא מביא כאן של שבעה מלאכי חבלה שכולם מסתיימים באות פי אב, שצף, כסף, ענף, זעף, נגף, רשף, ואדם שמברך ברכת המזון בכוונה הם לא שולטים בו. כך כותב הרוקח, ומי שרוצה יעיין כאן בבאר היטב הלכות ברכת המזון, הוא מביא את זה. כותב הרוקח, ויזכה לשמונים ורדים, פי האות היא הגימטריה השמונים, ויזכה לשמונים ורדים שמקיפים, מסבבים את הנחל בעדן, שנאמר ונחל אדניך תשכם. אז אדם שמברר ברכת המזון בכוונה לא זוכר רק שהעניין שמלאכי החבלה לא נוגעים בו, עוד דבר הוא אומר, שהוא זוכר שלעתיד לבוא יקיפו אותו בשמונים ורדים שמסובבים את הנחל בעדן. ישנה הלכה נוספת בשולחן ערוך, כולם מכירים אותה ומקיימים אותה, שולחן ערוך סימן קוף פי. כותב מרן המחבר, נוהגים לחסות הסכין בשעת ברכת המזון. כאשר אדם מברר ברכת המזון צריך לחסות את הסכין, ונהגו שלא לחסותו בשבת ויום טוב. בשבת ויום טוב נהגו שלא לחסות, כך מביא מרן המחבר. כותב הבאר היטב, שמע גם המשנה ברורה מעתיק חלק מהדברים, והסיבה היא למה נוהגים לחסות את הסכין בשעת ברכת המזון. הסיבה הראשונה, כי הברזל מקצר ימי אדם, ואינו דין שיהיה מונח על השולחן שדומה למזבח שמעריך היה אדם. הרי שולחן שאתה אוכל עליו דומה למזבח, ואם אתה שם עליו סכין בשעת ברכת המזון, אז הוא אומר, זה דומה לדם שדבר שמקצר חיים על דבר שמעריך חיים, וזה השולחן. בסיבה נוספת מביא, כי פעם אחת הגיע אחד לברכת בוני ירושלים ונזכר בחורבן הבית ותקע סכין בבטנו. היה בן אדם אחד שברך ברכת המזון, הגיע לבני ירושלים, הוא כל כך נכנס לצער על זה שאין לנו בית מקדש, אז הוא לקח סכין והכניס את זה בבטן שלו והוא מת רחמנא ליצלן. על כן נהגו לסלקו בשעת הברכה, כי שם אתה מזכיר את ירושלים, אולי מישהו עוד יבוא לידי צער כזה ורחמנא ליצלן יכניס את הסכין והבטן שלו, רק כדי להבין מושגים מה זה היה בן אדם, מה היה להם צער כשלא היה בית המקדש, שנבין על מה מדובר כאן. כותב התז שהמעשה הזה היה בחול, על כן גזרו גם כן בחול. המעשה הזה עם אותו בן אדם שדקר את עצמו היה ביום חול, ויוד המעשה הזה היה ביום חול, לכן אנחנו נוהגים בחול לחסות את הסכין בשעת הבריכה, בשעת ברכת המזון. ולטעם השני, שלא שמים ברזל כי ברזל מקצר חיים על המזבח, אז למה בשבת לא? משום שאין בונים מזבח בשבת. בשבת אין, לא בונים מזבח, וכך אתה אומר, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך, אבל בשבת לא בונים. ולכן הוא מביא שהסיבה הזאת שאנחנו מכסים את הסכין לא קיימת בשבת, ובשבת נהגו שלא לחסותו. כותב הבאר היטב, ובמדינתנו נוהגים לסלק את הסכין בין בשבת ובין בחול. אתנו במדינה, אתנו בקהילה, נהגו להוריד את הסכין מהשולחן, גם בחול וגם בשבת, עשו לו פלוג, הורידו אותו לגמרי. בא השער התשובה ומביא רמק, רבי משה קורדוברו, למה בשבת אנחנו לא נוהגים להוריד את הסכין מהשולחן. הוא אומר, אומר הרמק, שאין לחסות הסכין ביום טוב ובשבת, כתב המהרי אזולאי. מהרי אזולאי זה הסבא של החידה, רבי אברהם אזולאי, חסד לאברהם, לפי ששבת ויום טוב רמז לעולם הבא, שבאותו זמן יש מידוק החיצונים ובילה המוות לנצח, אז אין לך העניין של זה מעין עולם הבא יום שבת מנוחה, אז אם זה מעין עולם הבא, אז זה זמן של מיתוק החיצונים, ואין חשש לשים את הסכין על השולחן. הבאתי את כל זה בגלל המתה מוישה. כותב המתה מוישה בסימן
שין ד' הנה התבאר שאין חרבו של מלאך המוות שולט בזמן שמברכים ברכת המזון. המלאך המוות לא שולט, בשעה שאדם מברך ברכת המזון, מלאך המוות לא שולט שם. ולכן מכסים את הסכין באותה שעה, לרמוז שאין חרבו של מלאך המוות שולט באותו זמן. הרמז הוא שאין החרב של מלאך המוות שולט באותו זמן. עד כאן הדברים שכותב המתי מוישה, להראות לך מה זה הזכות העצומה הזאת של ברכת המזון. בא בהרייטב, אור החיים, קפ"ה, סעיף קטן א', והמדקדק ייזהר לברך דווקא מתוך הספר. המדקדק ייזהר לקרוא ברכת המזון מתוך הספר, לא חייב להיות סידור, יכול להיות גם ברכון, יכול להיות כל דבר, העיקר מתוך הספר. כי מודעית במדרש תלפיות בענף ברכת המזון, אל יברך אלא מתוך הסידור, כי הכתב מעורר הכוונה. וזהו לכולם שהרבה הביאו את הפסוק במגילה ססתר. אומרת לנו המגילה, אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרע. ברגע שיש לך ספר מול העיניים, אז המחשבות הרעות הולכות, כי אתה קורא את זה מתוך כתוב. כי אם אתה בעל פה, אז באים לך כל מיני מחשבות תוך כדי הברכה. לכן אדרבה, תקרא את זה מתוך הכתב, וכשאתה קורא מתוך הכתב, הדברים ברורים יותר. לפני שנמשיך הלאה, בוא נעמוד כמה דקות ברשותכם על החשיבות הזאת של ברכת המזון מתוך הכתב. אני רוצה להביא כמה וכמה סיפורים ברשותכם על אדם אחד, אחד מגדולי הדור הקודם, מרן הרב שך זכר צדיק לברכה, היה לו קפידה עצומה על עניין ברכת המזון מתוך סידור. כשהוא לקח סידור והיה חסר מילה אחת, מילה אחת בסידור, בפינה, אם ברבות השנים מדפדפים, אז שאתה מדפדף, אז ברבות השנים הפינות נשחקות. אז היה חסר תיבה אחת, היה חסר שם. כשהיה חסר תיבה אחת, הוא קם מהמקום, הלך הוציא סידור אחר, וקרא מתוך בו את המילה הזאת. אמרו לו, מה המילה? מה קרה? לארץ הטובה אשר נתן לך, רק חסר למד חף סופית, גם את הלמד עוד רואים קצת. רק חסר, אומר, אין דבר כזה, זה נקרא מתוך סידור, ורק מתוך סידור. הוא ירד שנה אחת, הוא ירד לסוכה ושכח להוריד איתו את הסידור, אז הוא עלה למעלה בחזרה כדי להביא סידור לברכת המזון. אין חשש שהרב שך לא ידע ברכת המזון בעל פה, הוא במאה שנה כבר בירך כמה עשרות פעמים ברכת המזון, אז מילא לא היה חשש שהוא לא יודע אותו בעל פה, ועם כל זה הייתה לו הקפדה גדולה מאוד בעניין הזה. מה אני רוצה לספר לכם? בספר על הרב שך ראיתי בכמה וכמה מקומות את הסיפור הבא. הגיע אליו אדם אחד שרחמנא ליצלן היה מוקף בצרות, היו לו צרות כרימונים, הכל היה מלא, כל מקום שהוא הלך מידת הדין פגע בו. הוא בא לרב שך וביקש ממנו, בבקשה כבוד הרב, יורה לי דרך תשובה לבת השובבה, תגיד לי איך אני מסיר מעלי חרון אף. אמר לו הרב שך, אני לא מבין, כתוב במפורש בבאר היטב, המקור של זה רוקח, אדם שאומר ברכת המזון בכוונה לא ישלוט בו, לא אף, לא שצף, לא כסף, כל מלאכי החבלה לא שולטים בו. אז יש לך דבר יותר ברור מזה? איפה יש לך מצווה כזאת שכותב לנו הרוקח שאדם שבר ברכת המזון בכוונה לא יהיה לו את הזכות הזאת? אתה רוצה להסיר מעצמך את העניין הזה של חרון אף? חרון אף על ידי עניין של ברכת המזון בכוונה. כך מסופר בכמה וכמה ספרים על הרב שך. וכאן אני רוצה להביא לכם עוד סיפור אחד, הסיפור הזה באמת סיפור מרתק. יהודי אחד בא, הביא לרב שך קמחא דפסחא, הביא לו לפני חג, הביא לו כסף לחלק לעניים. אמר לרב שך, תחלק את זה לפי ראות עיניך. טוב, הרב שך שאל אותו אם הוא רוצה ברכה, אמר לו ודאי. אמר לו, אתה רוצה שאני אברך אותך שתהיה עשיר כל ימי חייך? אמר לו ודאי, מי לא רוצה כזה ברכה, בעיקר מישהו שמחפש עשירות, אז ודאי שבוכה. יש אנשים שבשלהם להיות עשיר זה כללה, אבל יש אנשים, טוב, ידוע על כולם סיפור, הסטייפלר, אני חושב שיום הזיכרון שלו יהיה בשבת, אני חושב, זה יום הזיכרון של הסטייפלר. נו, אז יהודי אחד היה צריך לעלות לתורה, וכל העליות כבר היו תפוסות, והעלייה לתורה הייתה בפרשת התוכחה, שבפרשת בחוקותיי. נו, צריך לעלות לתורה, פרשת בחוקותיי, לועגים שלא מעלים אנשים לקללות, לא מעלים אנשים, כיוון שזה כל מיני, נותנים את זה או לגבי, או שהבעל קורא עולה, כן, זה המנהג. קיצור, לא היה עליות, הוא אמר, אני יש לי יורצת, אני צריך עלייה, אז הוא שאל את הסטייפלר, אם לקחת עלייה, סטייפלר אמר לו, תשמע, זה נוהגים שזה דבר לא טוב לעליות, לעלות, אז של מה אתה צריך, חפש בית כנסת אחר, נו, הוא משום מה, החליט שזה הדבר, הוא יעלה פה, לא נורא, זה פסוקים בתורה,
נו, הכל בסדר גמור. יופי, עלה לתורה. עלה לתורה, יעברך בכל חזון איש. עלה לתורה, נו, פיין, ברוך השם. אחרי כמה שבועות הוא קיבל מכתב מעורך דין. היה לו דוד, אח של אבא שלו בארצות הברית, ואח של אבא שלו הסתלק לבית עולמו, והוריש לו את כל נכסיו. עשרות מיליוני דולרים, הוריש לו, והתנאי היה שהוא יבוא לכאן וימשיך את המפעל של הדוד. הוא סומך את ידיו. נו, עזב את הארץ, נסע לחוץ לארץ. יום אחד הוא בא לסטייפלר, ואמר לסטייפלר שהוא עלה לכללות, וברוך השם, הוא זכה שהדוד שלו נפטר, והוא ירש כמה עשרות מיליונים. אז ברוך השם, הוא זכה, לא קרה לו שום דבר. אמר לו סטייפלר, לא קרה לך שום דבר. אסון קרה לך. הוא אומר, למה אסון? היית אברך בכולל חזון איש, עכשיו הלכת לאמריקה לעבוד. יש לך אסון יותר גדול מזה? עד עכשיו היית אברך, ישבת מעל את התורה. אמרת לך שלא טוב לעלות לכללות. נו, יש כאלה שידעו שאם עולים לכללות, הדוד של האמת ומוריש להם, הם מבקשו לעלות גם בשני וחמישי, מה שבטוח שיהיה חזק העניין הזה. אבל ללמד אותנו מה, איך הנוסח של ברכה. אותו יהודי היה יהודי עמיד, ורצה ברכה בסייעתא דשמיא, אמר רב שך, אתה רוצה ברכה? אמר לו, כן. אמר לו, תדע לך, אם אתה תברך כל החיים שלך, אך ורק מתוך סידור בכוונה, אני מבטיח לך אושר עד סוף ימיך. יפה מאוד, כזה ברכה, מה יכול להיות יותר טוב? מה ביקש ממנו לשום שני וחמישי? ביקש ממנו להגיד ברכת המזון מתוך סידור. נו, כמה זמן הוא אוכל? בדרך כלל העשירים לא כל כך אוכלים לחם, הם שומרים על עצמם, אוכלים בעיקר רק מה שנקרא גרנולה, כל מיני דברים כאלה, מה שעושים בריאות, אני יודע, אבל טוב, קיבל ברכה, החזיק בברכה הזאת באדיקות, ברוך השם, ברוך השם, המזל יאיר לו פנים, והלך והתאשר בסייעתא דשמיא. כעבור כמה שנים, הגלגל הסתובב, ירד איגרא רמא לבירא עמיקתא, הפך להיות אני מרות. נו, מה הכתובת? מי אשם בזה שהוא ירד לבור תחתיות? חזר לרב שך. חזר לרב שך, אמר לו, כבוד הרב, הבטחת לי השירות. נו, הכל התהפך הגלגל, אומר, אני בקושי, יש לי כסף לגמור את החודש. איפה ההבטחה שלך? אמר לו הרב שך, הבטחתי, אבל בתנאי אחד. מה התנאי? ברכת המזון מתוך סידור. אמרת כל הזמן או פספסת? אומר לרב שך, פעם אחת פספסתי, פעם אחת היה לי אונס. מה העונש? שואל אותו הרב שך. נסעתי בטיסה, לא יודע מאיפה לאיפה, אני חושב, אם אני זוכר טוב, היה כתוב שהוא נסע מארץ ישראל לאוסטרליה. אז מארץ ישראל הוא נסע באלל. הגיע לבנקוק, אני לא בטוח שאני הוגה את השמות נכון, הגיע לבנקוק, ומבנקוק המשיך לאוסטרליה. אני חושב שזה פחות או יותר המסלול. אם אני טועה, אז בי תתלו את הטעות. הספר כתוב את השמות, אבל קראתי את זה לפני שנים, תסלחו לי. בכל אופן, הוא נסע, אז באלל אין שום בעיה, נותנים לעלות את התפילין, הם יודעים מה זה, אין שום בעיה. הוא הגיע למקום, לשדה התעופה שם, איפה שהוא הגיע, אז הוא עלה לאיזה טיסה תאילנדית, ושם אמרו לו, מה זה הדבר הזה? זה הכל במזוודה, אצלך אתה לוקח רק דברים אישיים, מה שאתה צריך, טלפון, מה אתה לא לוקח, שום דבר, לא מעלים שום דבר בתיק יד, רק דברים מה שנקרא, מה אתה לוקח לי פה מתקנים, והם גם לא יודעים מה זה בכלל. תשים הכל, תשלח את זה, העבירו בשיקוף, הכל בסדר, שלח את זה עם המזוודה. טוב, הוא שלח את זה עם המזוודה, בתוך הנרתיק של התפילין, יש גם את הסידור. יפה מאוד. אז הוא אומר לרב שך, נסעתי בטיסה, ולא נתנו לי לעלות את הסידור איתי, שלחתי את זה, הסידור היה בפנים, ובגלל זה לברכתי בלי סידור. אומר לרב שך, אז למה אכלת לחם? אם אתה יודע שאין לך סידור, תאכל בננות. תאכל תפוחי עץ, למה אתה רוצה לאכול דווקא לחם? אם אתה יודע שאין לך מרכז, אומר אותו אדם, אומר לרב שך, כבוד הרב, אני לא ידעתי, שלחתי את התפילין, אבל אז לא חישבתי שמתחת בתוך השקית של התפילין נמצא הסידור. תמיד אני יודע שזה למעלה, אני צריך את הסידור, אני פותח את השקית של התפילין, שולף את הסידור החוצה, מברך, שם אותו בפנים. אבל כששלחתי אותו, שכחתי לשלוף את הסידור, וככה נסעתי, באמצע הדרך הייתי רעב, זו טיסה ארוכה, אז אשתי נתנה לי סנדוויצ'ים עם טונה, נטלתי ידיים שם איפה שהדיילים מזל, נטלתי שם ידיים, ואחרי זה לקחתי את הטונה ורחתי, הגעתי לברכת המזון, אני רואה שאין לי סידור. הרב אומר לו, תאמין לי, הסתובבתי בכל המטוס לחפש יהודי. אין יהודי, לא היה אחד, היה אחד שחשדתי בו, אולי יהודי, ניגשתי לה, שאלתי אותו, כמעט הגיש תלונה עליי, על הטרדה. הרב, תאמין לי, לא, באונס גמור, חס וחלילה, לא עשיתי דבר שהוא לא כהוגן. טוב.
הרב שח אומר לו, אתה יודע איך בירשת ברכת המזון? אומר לו, מה זאת אומרת איך בעל פה? מה? שואל את הרב שח, אתה יודע ברכת המזון בעל פה? אומר לו, כן. אומר לו, אז למה לא קראת מתוך סידור? אומר לו, לא הבנתי. אני אומר לרב, לא היה סידור. לא היה סידור. אז הוא אומר, לא מבין. אם לא היה סידור, אז איך בירכת? אומר, בעל פה. אם בירכת בעל פה, איך ידעת בעל פה? אומר, כי אני יודע בעל פה. אז למה לא בירכת מתוך סידור? אומר הרב שח, אני לא מבין מה אתה רוצה. הוא שואל, אתה יודע בעל פה? כן. עת יש לך? כן. עיפרון יש לך? כן. דף יש לך גם? תשב תכתוב, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אזן את העולם כולו בטובו. אחרי שיהיה כתוב על הדף, תתפלל מתוך הסידור. אם אתה יודע בעל פה, אז מה הבעיה לכתוב את זה? מי שאמר לך זה צריך להיות הוצאת אשכול? מי שאמר לך צריך להיות הוצאת עוז והדר? זה יכול להיות גם הוצאת מוישה ברקוביץ'. מה זה משנה? תכתוב על הדף ואחרי זה תקרא בתוכו. לא חשבתי. מי שלא חושב מפסיד, אין מה לעשות. מי שלא חושב, לכן אדם שמשקיע ולא חושב, זה מה שקורה. קיצור, הבחור היה מאוד נרעש והיה מאוד מזועזע. אמר הרב שח, בוא, אני אגיד לך סיפור. הוא סיפור ששווה מיליונים. אמר לו הרב שח על רב חיים אויזר גרוזנסקי, שמעת? כן, שמעתי על רב חיים אויזר. אומר, בוא אני אספר לך, אני הייתי אצל רב חיים אויזר, רבה של וילנה, חיים אויזר. ענק הענקים, אני חושב שמאז אדם הראשון ועד רב חיים אויזר לא היה דבר כזה. לא היה דבר כזה. מה יש את חיים אויזר? רב חיים אויזר גרוזנסקי כתב בשני ידיים. כתב בשני ידיים. יש הרבה אנשים שיודעים לכתוב בשתי ידיים, לא זה הבעיה. כיוון שפעם אדם שכתב ביד שמאל, היו קושרים לו את היד. לפני 100 שנים או משהו כזה, אדם שכתב ביד שמאל, קשרו לו את היד, או שמו לו, אני לא יודע, זה, וזה, וזה, מתחבושת, שלא יוכל לכתוב. פעם מי שכתב בשמאל, זה היה נראה שיש לו איזה בעיה נפשית. היו סוגרים אותו וקושרים. סיפר לי פעם חבר שלי, שאבא שלו קשר לו את יד שמאל, קשר לו את זה עם חגורה מסביב לבטן. סגר לו את זה, וככה אומר, רק היד הזאת עבדה, הוא פשוט כדי לנטרל אותי עם העניין הזה. אבל אומר, אבל כשהוא לא ראה, עבדתי גם עם זה, והיום אני כותב בשתי ידיים. ובא הוא עשה, הוא סיבך את עצמו. למה הוא סיבך את עצמו? כי הבעיה שלו, איפה מניחים את התפילין? אבל לא אותי על ידך, הוא אומר, היות ואני כותב בשתי ידיים, אז עכשיו אני צריך להניח בשתי ידיים. גם הרב שטיינמן זצ"ל היה מניח תפילין בשתי ידיים, כי הוא כתב בשתי ידיים. טוב, זה לא הסיפור על רב חיים אויזר. רב חיים אויזר גרוזנסקי כתב בשתי ידיים בו זמנית בשתי נושאים שונים. כתב תשובה אחת בהלכות עגונה ביד אחת, ותשובה אחת בהלכות שבת ביד השנייה, ודיבר עם מישהו מולו בעניין אחר של מזוזה. לא סיפורים מכלי שלישי, סיפורים, מה שנקרא, בעיניים שלי, אומר הרב שח. שני אנשים, בו זמנית, שני תשובות, הוא כותב, ועונה לזה ממולו, מדבר איתו. יש דבר כזה בנברא, מהאדם הראשון, לא היה דבר כזה. טוב, רב חיים אויזר, כל ענייני הקהילה בווילנה היו עליו. כל ענייני הקהילה, מה זאת אומרת? הצדקות, ההכנסות של קופת הצדקה, הכל בא לשולחנו, היה ספר הקהילה של וילנה, מה תרמו, איך תרמו, כמה מכרו כל נדרי, כמה מכרו התאורייסר, כמה מכרו, הכל היה רשום שם, מי כאן, ברקוביץ', משקוביץ', לבקוביץ', הכל היה רשום, והכל היה שמות, כל אחד כמה נתן, יופי, היה רשימה. הכנסות, הוצאות, כמה נתנו קמחא דפסחא, כמה נתנו לראש השנה, כמה נתנו לשמחת תורה, חלוקה, הכנסת כלה, לוויית המת, הכל היה שם מסודר. יופי, חיים אויזר עבר על הכל, אין דבר שהוא לא אישר. חיים אויזר עבר דירה, וכשהוא עבר דירה, סידרו את הבית שלו, סידרו את הבית, נעלם הפנקס הזה. פנקס של עשרות שנים של תרומות בקהילה, הלך לאבדון, אין פנקס. פנקס כזה, אתם יודעים מה זה לארגן אותו, הגבאים נפלו פניהם. וואו, אין פנקס, הם לא יודעים מי חייב, מי לא חייב, זה תרם, מבטיח שיתרום, זה ככה, כמה הוא שילם על החשבון, יתחיל עכשיו סיפורים, הוא יגיד שהוא כבר שילם ולא שילם. הם נכנסו מה שנקרא לדאון. היו ככה, רב חיים אויזר רואה אותם, שואל אותם, למה נפלו פניכם, מה קרה, כולכם הולכים פה ככה, מה קרה? אמרו לו, כבוד הרב, הספר של הכנסות והוצאות של קהילת וילנה, אמרה שהרב עבר דירה, זה הלך לאבדון, אנחנו לא יודעים מי תרם, איך תרם, אוטוטוט מגיע אלו, אנחנו לא יודעים כמה מכרנו מקומות, כמה על השורות ראשונות, כמה אחרונות, כמה מכרו את פתיחת ההיכל לדוד מזמור בליל ראש השנה, וכמה מכרו בפתיחת ההיכל בי"ג מידה של רחמי. בקיצור, אין לנו את המספרים, אנחנו לא יודעים בכמה להתחיל למכור, בחי רובל, ב-26 רובל, 360 רובל, לא יודעים, צריכים את הדף. אומר חיים אויזר, מה הבעיה? תביאו ספר ריק. תביאו ספר ריק.
אותו עובי מה שהיה פחות או יותר 800 עמודים, תביאו אותו, תביאו לפה. קיצר לקח את הספר, ותוך כמה ימים סידר להם את כל הספר מההתחלה ועד הסוף. סידר להם את הכל, הכנסות, הוצאות, כמה זה תרם, זה תרם, מי לא תרם, מתי שילם, לא שילם, מתי הכל, והכל תאריכים, מסודר. זה תרם עד כאן וכאן, הוא מת, אז ידעו שמהשבוע הבא הוא כבר לא נמצא השם שלו, הכל היה מדויק, מהתאריך הזה זה נמצא וזה לא נמצא, הכל מסודר. לא, אגב, האם, הרב הרב, אבל בטח פספס את זה 5, 6, 8, 11 אנשים על הדרך. מה? הכל הוא דוחה? בטח פספס, מה? בן אדם, בן אדם, לא? בן אדם? טוב, הרבים אמרו, אמרו, מה? פספס, פספס, אבל רוב הנתונים כבר יש לנו, יופי. בסייעתא דשמיא. לימים חיפשו בין הספרים, נמצא הספר, מצאו את ספר הקהילות של וילנה. מצאו את ספר הקהילות, והיה לגבאים עכשיו, מה שנקרא, לבדוק עד כמה הרב שלהם כישרונים, הוא יודע את החשבונות של הנדרים ולא נדרים. קיצר, עברו דף דף, שם שם, כל המספרים התאימו עד לאחת, שום דבר לא נעדר, הכל היה כתוב. אותו עשיר מסתכל על הרב ואומר לו, כבוד הרב, לא הבנתי, מה הסיפור עליך עם מויזר? מה אתה מספר לי עכשיו סיפורי צדיקים? זה לסעודה, מוצאי שבת. יש זמן של סיפורי צדיקים. מה אתה מספר לי את הסיפור הזה? אומר לו הרב שך, אתה יודע למה אני מספר לך את הסיפור הזה? יש לך ספק שחיים בויזר ידע ברכת המזון בעל פה? יש לך ספק? אם הוא כותב בשתי ידיים ומדבר עם בן אדם דבר שלישי, ויודע להעתיק את מה שהוא ראה פעם אחת בחיים שלו, הוא יודע להעתיק את זה בעל פה, יש לך ספק אם הוא ידע ברכת המזון? ורב חיים בויזר מעולם לא בירך ברכת המזון שלו מתוך סידור. אני בא להראות לך עד כמה העניין הזה של ברכת המזון מתוך הכתב עד כמה היא חמורה. טוב, לאחר הדברים האלה בוא נלמד קצת על הסגולות של ברכת המזון. כתוב בחינוך מצוות אפלמת, החינוך רבי אהרון ברבי יוסף הלוי מברצלונה כותב החינוך במצוות אפלמת, כך מקובלני מרבותיי שמרי מקל, שכל הזהיר בברכת המזון מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימיו. אדם שמברר ברכת המזון, כך הוא אומר, בזהירות, מזונותיו מצויים לו כל הזמן. אנשים מחפשים פרנסה, אין פרנסה יותר טובה, ברכת המזון בכוונה. כותב הניצוצי אורות לחידה, חלק ב' עמוד ר' י' ח', סגולה לפרנסה, לברך ברכת המזון בכל ובשמחה. ורמז לדבר, ברכת השם היא תעשיר, כותב החידו, כלומר ברכת המזון שחיובה מדאורייתא, ברכת השם, שאר הברכות זה מדרבנן, ברכת השם ואחתה וסבתה וברכתה, היא תעשיר. זה מה שנותן לבן אדם עושר. אתה מחפש עושר, אתה מחפש פרנסה בשפע. הפרנסה בשפע תמונה בדבר אחד, בתוך הברכת המזון בכוונה, כותב לנו אדוננו החידה רבי דוד אזולאי. כותב רבי חיים פלאצ'י בספר כל החיים, כותב כך, להודיע הדברים אשר יזכה בהם האדם לזקנה וסיבה. אתה רוצה לזכות לזקנה וסיבה, אנשים בטח עושים, יש ויטמינים, עושים טנטרום, יש כל מיני דברים שאוכלים אותם כדי להאריך ימים עד 120 שנה. כותב לנו רבי חיים פלאג'י, נתן לך זכות, האומר ברכת המזון בכל רם, מאריכים לו ימיו ושנותיו. וזהו שאמר דוד המלך בתמני אפין, מזמור קוף יוטט בתהילים, קולי שמעה כחסדך השם, כמשפטיך חייני, אם הכל הוא כמשפטיך, אתה מברך את ברכת המזון בכל, בדקדוק האותיות, אז תחיינו, על ידי זה תחייני, על ידי זה תזכה לאריכות ימים ושנים. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רק רוצה לעמוד על העניין אחד. מה הסגולה שיש בברכת המזון? כותב המהרש"א במסכת נזיר, באגדות המהרש"א במסכת נזיר בעמוד האחרון. אומרת הגמרא, אמר רבי חייא לבנות, תחטוף ותברך. תחטוף ותברך ברכת הזימון. הוא שואל, מה העניין לחטוף ולברך את ברכת הזימון? כותב המהרש"א, ויש לכוון בזה, בברכת המזון, לפי שמזונותיו של אדם קשים כקיעס ים סוף. המזונות, הפרנסה של אדם, אומרת הגמרא, קשים כקיעס ים סוף. ועל כן ציווה הקדוש ברוך הוא לאוכל ושבע לברך עליו, כמו שכתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. שעל ידי זה הקדוש ברוך הוא משפיע ברכותיו להיות לו ברווח מזונות. למה? כי יש לו לאדם מקטרגים בדבר, לכן זה קשה כקיעס ים סוף, כי גם קיעס ים סוף היה קשה להוציא אותם ממצרים. למה היה קשה אותם להוציא אותם ממצרים? כי היה שם עוזה השר של מצרים, מה הוא אמר?
הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, היה מקטרגים. איך משתיקים את המקטרגים? באים אנשים ואומרים, מה ריבור שם, אתה נותן לו מזכורת? למה אתה נותן לו מזכורת? לא מגיע לו מזכורת. לא מגיע לו שיהיה לו פרנסה בשפע. הוא אומר, כי יש לו לאדם מקטרגים בדבר, מלתת לו מזונותיו הקשים ברווח, ואילו הברכות, אלו המליצים יושר וסנגורים טובים לנגד המקטרגים. כותב המהרש"ל שאתה מברך, אתה מייצר סנגורים טובים שישתיקו את המקטרגים, ולזה דימה הברכות ועניית האמן לגוליירין המתגרים, ולגיבורים המנצחים במלחמה, כי זהו ממש כמו שכתבתי, שהברכות הם הגוליירים, ועניית האמן הם הגיבורים לנצח במלחמה נגד המקטרגים שהם עליכם משחית. רבותיי, לא רק מה שקראנו עד עכשיו, כותב לנו המאור בשמש בפרשת משפטים, שאדם שאוכל ומברך זה סגולה לעוד דבר. למה זה סגולה? זה סגולה לבריאות איתנה. אדם שאוכל, רבותיי, אוכל זה דבר שמאוד מאוד מסכן את האדם. צריך לדעת שאדם שאוכל זה מתערב בדם, ורחמנא ליצלן זה מביא סוכר ומלח וקולסטרול וכל מיני בעיות, זה סותם כל מיני מערכות, צריכים הרבה סייעתא דשמיא שהאוכל הזה לא ישפיע חס וחלילה על מערכות רבות בגוף. כותב המאור בשמש על פסוק בפרשת משפטים, אומרת התורה, וברך את לחמך ואת מימך ואסירותי מחלה מקרבך. כותב המאור בשמש, לא כתיב ואברך את לחמך, אלא וברך את לחמך, וקאי על הברכה שמברך האדם על אכילתו ושתייתו, וזהו פירוש וברך את לחמך, כשתברך על מזונך בקדושה ובטהרה ואסירותי מחלה מקרבך, דהיינו שהמאכל עצמו יהיה רפואה. והפשט הוא וברך את לחמך, הלחם עצמו יהיה רפואה, וזה מה שכתוב, ואסירותי מחלה בקרבך. בא שחל התורה וכותב, שלא רק בחייו של האדם ברכת המזון מגינה עליו, גם אחר מותו של האדם ברכת המזון מגינה עליו. מה יש לברכת המזון להגן על האדם לאחר מותו יותר מאשר בחייו? כותב השחל התורה, אדם שמדקדק בברכות ומברך לפניה ולאחריה, לא אוכלים אותו תולעים לאחר מותו. כך כותב השחל התורה, שמעתי שכל המברך, כל אדם שמברך על כל מה שאוכל, ואינו מכניס לגופו שום דבר בלא ברכה ראשונה ואחרונה, כשמת אין התולעים שולטים בגופו. למה? לפי שהתולעים הם ממין הכללה, שנאמר בפרשת כי תבוא כי תאכלנו התולעת, והברכה הפך הכללה, שנאמר להניח ברכה אל ביתך, והבית של האדם זה הקבר שלו, הוא נמצא שם יותר זמן ממה שהוא נמצא מחוץ לקבר. אז לכן, והניח ברכה אל ביתך, מה הברכה? וברכה בגימטריה כרוז, שמכריזים, כותב השח, שלא ייגע בו שום נזק, וברכה בגימטריה זכר, לפי שמזכירים שמו הוא מברך על כל דבר ודבר שהיה אוכל, ולא נהנה משום דבר בלי ברכה, לכן מצילים אותו מתולעים. כך כותב השח על התורה. בא הספר שער החצר ואומר שזה מה שאומר דוד המלך בתהילים מזור קוף ממהי, תהילה לדוד. איך זה מסתיים? תהילת השם ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. כותב שער החצר, אם אתה תהילת השם ידבר פי ואתה מדבר כל הזמן ברכה לפני האוכל וברכה אחרי האוכל, אז ויברך כל בשר, גם אחרי שתמות כל הבשר ימשיך לברך. למה? כי התולעים לא יאכלו אותך, אז כל הבשר ימשיך להלל לקדוש ברוך הוא. ומה? בזה שאדם מברך ומקפיד על האוכל, זה יגן עליו. טוב, עד כאן הדברים שליקטנו קצת מסביב לעניין של ברכת המזון, לפני שנתחיל לדבר על ברכת המזון. אז בואו ברשותכם ניכנס בסייעתא דשמיא לתוך הסוגיה. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברי. רבותיי, מי הראשון שבירך ברכת המזון? אברהם אבינו. אברהם אבינו, אומרת הגמרא סוטה דף י' עמוד ב' על הפסוק והייתה אשל בבאר שבע, אמר ריש לקיש, מלמד שעשה פרדס ונטע בו כל מיני מגדים, ויקרא שם בשם השם כל עולם, אמר ריש לקיש, אל תקרי ויקרא אלא ויקריא. מלמד שיקרי אברהם אבינו לשמו של הקדוש ברוך הוא בפה כל עובר ושב. כיצד? לאחר שאכלו ושתו עמדו לברכו, אמר להם, וכי משלי אכלתם? משל אלוהי עולם אכלתם? הודו וברכו ושפחו למי שאמר והיה עולם. ומי שלא רצה לברך, היה צריך לשלם הרבה כסף. אברהם אבינו אמר, רבותיי, אוכל במדבר עולה הרבה כסף, עולה 500 שקל ארוחת צהריים. הוא לא, מה?
500 שקל, מה קרה לך? אפשר להשיג את זה ב-100 שקל? בבקשה, תלך ב-100 שקל. אבל יש לך אפשרות לא לשלם. תגיד, תודה רבה לבורא העולם על האוכל. זה מה שתגיד. למה לא? אף אחד לא עושה 500 שקל בדקה ורבע. תגיד, תודה רבה על האוכל, כמה זה? 10 שניות, 500 שקל, כל אחד מאיתנו מוכן לעבוד בכזה עבודה. נו, בשעתא דשמיא, אז כולם אמרו, תודה רבה ריבונו של עולם על האוכל. סליחה, רק עברה, מי זה ריבונו של עולם? רק תעדכן אותי על מה זה. אז הוא התחיל להסביר להם, יש קודש ברוך הוא, אלוקי השמיים, ואלוקי הארץ, הוא מביא גשם, הוא מביא רוחות, הוא מזריח את השמש, וכך זורים באדמה, אדמה מצמיחה, הכל במאמר פיו. רבותיי, כמה אנשים הצליח אברהם אבינו לגייר אודות ברכת המזון? כותב הרמב״ם, אלפים ורבבות אנשים הצליח לגייר אברהם אבינו ושרה ממנו את הנשים, הכל דרך מה? הכל דרך ברכת המזון. ברכת המזון שאברהם אבינו חינך אותם, ואמר להם, רבותיי, תברכו ברכת המזון, בזכות ברכת המזון הזו חזרו אלפים ורבבות והכירו בשם, עד שחזל אומרים, אברהם אבינו אמר, ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. אומרים חזל, מה זה קונה שמיים וארץ? שעד שבא אברהם אבינו יקור רק שהקדוש ברוך הוא נמצא בשמיים, אברהם אבינו הוריד אותו לארץ, הראה להם שהקדוש ברוך הוא נמצא על כל צעד ושעל, הראה להם את הכל. עד כאן הדברים שמופיעים בגמרא. בא הספר ליקוטי תורה, שיחה ליקוטי יהודה, ואותו דבר בספר וילקט יוסף, מפיא סיפור שקרה עם רבי אביש, רבי אביש אחד מזקני חסידי קוצק. הוא נכנס יום אחד לחידושי הרי מגור, והחידושי הרי מגור שאל אותו שאלה, תגיד לי איזה אמרה ששמעת מהאדמו"ר מקוצק, בבקשה תגיד לי משהו. אז הוא אמר לו, אותו חסיד רבי אביש שמו, שם משפחה אני לא ראיתי שם שכתוב, אותו רבי אביש אמר לו, פעם שאל האדמו"ר מקוצק שאלה, אם אברהם אבינו הצליח לגייר אלפים ורבבות ולהביא אותם להכרה שיש קדוש ברוך הוא ושהוא מנהיג את העולם והוא זן ומפרנס מקרני רעמים עד ביצי קנים והקדוש ברוך הוא זן את העולם כולו בטובו בחן ובחסד וברחמים ואלפי אנשים ורבבות אנשים כמו שמביא הרמב״ם שכל מילה ברמב״ם מדייקים אותה עד לאחד, איך יכול להיות, שאל הרבי מקוצק, שאנחנו מברכים ברכת המזון ולא מקבלים יראת שמיים? כך שאל הרבי מקוצק. נו, שאלה מאוד יפה. רבותיי, ראיתי היום בבוקר דבר נפלא. בספר מגל העמוקס, פרשת השבוע, פרשת שקב, כותב המגל העמוקס הפסוק שכולנו יודעים אותו, לדרוש אותו, גמרא במסכת מנחות. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם לעירה. מה אומרת על זה הגמרא? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, אומרים חז"ל, אל תקריא מה, אלא מאה. מכאן שאדם צריך לברך 100 ברכות בכל יום. לא, יש הרבה מקומות מאיפה לדרוש את זה. מה, 100? יש עוד כמה וכמה מקומות שרבותינו מביאים. 100 ברכות, וכתוב שבימי דוד המלך הייתה מגפה, ודאי 100 ברכות עצרה המגפה, כל דברים ידועים. כותב המגל לעמוקס, ודאי שמה שחז"ל דורשים אמת ויציב ונכון וקיים וישר, אין לנו שום תלונה ושום שאלה על דברי חז"ל. אומר המגל לעמוקס, ליבי אומר לי, ואת או ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? זה ברכת המזון. למה? כי אם לעירו, אדם שמברך ברכת המזון מקבל יראת שמיים. איפה זה כתוב כאן? כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך? אז חז"ל אומרים, אל תקריא מה, אלא מאה. אומר הגל העמוקס, לא, הכוונה לברכת המזון, שבברכת המזון יש מה ברכות. מה זה מה? 45 ברכות. איפה יש 45 ברכות? אדם אוכל כמה פעמים ביום? פעמיים ביום, נכון? בבוקר לחם לאכול ובערב בשר, נו, אז זה מה שאתה אוכל פעמיים ביום. כמה ברכות יש לך בכל ברכת המזון? 3 יש לך מדאורייתא, 3 בבוקר ו3 בערב, אז כמה יש לך כל יום? 6 כפול 6? 36, יופי. כמה יש לך בשבת, כמה ארוחות? 3 ארוחות, 3 ארוחות כפול 3 ברכות בכל ארוחה? 9. 9 ועוד 36, 45. אומר המגל העמוקס, ואת ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? תברך 45 ברכות בשבוע של ברכת המזון, אתה יודע למה תגיע? כי אם לעירו, אין לך דבר שמביא רשומיים יותר מברכת המזון. שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא זן את העולם כולו, בחן, בחסד, ברחמים, הוא נותן לחם לכל בשר כי לעולם חזור, הכפירים השואגים לטרף לבקש מקל אוכלם. כולם מקבלים מהקדוש ברוך הוא מזונות, אז מזה לבד אתה מקבל יראת שמיים.
שאל האדמור מקוץ, נחזור לשאלה שאמר רב אביש, שאל האדמור מקוץ, איך יכול להיות שאברהם גייר אלפים ורבבות של בעלי תשובה דרך ברכת המזון, ואנחנו לא מגיעים ליראת שמיים אפילו מברכת המזון? אמר לו החידושי הערים, עד שאתה שואל אותי מברכת המזון, אני רוצה לשאול אותך מהאוכל בעצמו. אדם אוכל מזה לבד שהוא אוכל, הוא צריך להגיע ליראת שמיים. למה? כי הנביא אמר לנו בהפטרה שקראנו בדברים, מה אומר הנביא? ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו. החמור מכיר מי הבעל הבית שלו, השור מכיר מי הבעל הבית שלו. למה בחרו שור ולא כלב וחתולה? כלב מכיר הרבה יותר טוב, כשהבעל הבית מגיע הוא עוד קופץ עליו מרוב שמחה. חמור לפחות לא קופץ, יש לו איזה דיפלומטיה, הוא לא קופץ, הוא יודע שהוא לא בר פלוקטה שלו. אוי ואבוי אם החמור היה מתחיל לקפוץ על הבעל הבית. ברוך השם, יש לו רספקט מעל הבעל, אבל ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו. נו, שאת השאלה, שואל החידושי הערים, למה אתה צריך להגיע לבית קריאת המזון? מהאוכל אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. למה אתה לא מקבל לראת שומעי מהאוכל? נו, אמר לו החסיד, אני לא מבין, באתי עם שאלה אחת, קיבלתי עוד אחד, אחד פלוס אחד. על הראשון לא קיבלתי תשובה, מה אתה בא עם שאלה שנייה? מה אמר לו? אמר לו, הנביא עצמו אומר תשובה, ישראל לא ידע, אתה יודע למה? כי ימי לא התבונן. אם אדם היה מתבונן קצת באוכל, היה מתבונן רק בברכה הזאת של חן וחסד ורחמים. רבותיי, כמה חן יש באוכל. תארו לעצמכם שכל הפלפלים היו בצבע שחור. כל הפלפלים. צבע אחיד שחור, בלק, הכל שחור. כך יש לך אדום וירוק וירוק בהיר וירוק כהה, ויש לך צהוב ויש לך... בן פורת יוסף, אתה מביא פלפלים, אתה מביא את כל צבעי טמבור. בן פורת יוסף. הכל היה שחור, כל פרי הדר... היה בצבע אחד, ככה יש לך, אמור השם, צבע כזה והפרסקים, ויש לך כזה וכזה והפרסמון, ויש לך כל הצבעים האלה, ברוך השם, אבטיח, ברוך השם, ירוק מבחוץ, אדום מבפנים, ברוך השם, ענבים שחורים וענבים לבנים, איזה צבעים, איזה צבעים בעיניים שלך, והאננס מנדחר שמי בסייעתא דשמיא, והליצ'י, והמנגו, וכולי וכולי, אתם לא צריכים להזיז כולם את הלשון בקצב הזה, אבל בעיקרון רק שתבינו, מה זה? בחן ובחסד וברחמים הקדוש ברוך הוא יכל לתת הכל צבע אחיד, הכל אותו צבע, הכל מה שאתה אוכל, מלפפון ארוך, עגמניה עגולה, פצנון, הכל אותו צבע, הכל שחור כהה. נו, בן פורת יוסף, היית אוכל את זה? מה צריך את זה? אי אפשר לאכול את זה, שחור כהה, מי יכול לאכול את זה? הכל היה אותו צבע. אז זן את העולם כולו בטובו בחן ובחסד וברחמים. תראה כמה חן יש לך באוכל. כמה הקדוש ברוך הוא רצה שהעיניים שלך יסבעו מהאוכל, שאתה רואה את זה בצבע הזה. ואת זה בצבע הזה, כמה זה נותן לך הנאה באכילה. תראה כמה הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. אם ככה, מה הסיבה שאנחנו לא מתחזקים? אומר הנביא, כי ישראל לא ידע ועמי לא התבונן. אם היינו קצת מתבוננים יותר, היינו מגיעים להכרה. כמה טובה יש במה שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל עכשיו להיכנס קצת לתוך ענייני ברכת המזון. חז"ל הקדושים אומרים לנו בגמרא במסכת ברכות דף ממחת עמוד ב', משה תיקן להם מישראל ברכת הזן בשעה שירד להם המן. השאלה הראשונה שראיתי רבי יוסף אנגל בגיליון השעה שואל שאלה עצומה, משה תיקן להם ישראל ברכת הזן בזמן ירידת המן? במן זה לא היה מחמשת מיני דגן, נכון שכל הטעמים שבעולם שרצית היה בתוכו, אבל זה לא היה מחמישה מיני דגן, לא היה לא מחיטה ולא מסורה ולא משיפון ולא משיבולת שועל, מן, לחם אבירים אכל איש, קראו לזה לחם, אבל היה טעמו כספחית בדבש, הכל היה, כל הטעמים, רצית מלפון קיבלת מלפון, רצית זה קיבלת, מה שרצית, אז מה אתה מברך, נכון ברכו המוציא לחם מן השמיים, הכל נכון, אבל זה לא לחם. מה שייך לברך הזן את העולם כולו בטובו בחן ובחסד ורחמים? חוץ מזה, שואל ספר אור החמה, הזן את העולם כולו בחן ובחסד ורחמים, זהו בירך על המן? המן היה רק לבני ישראל. מישהו מאומות העולם אכל את המן? כשהמן הפשיר, כתוב בחז"ל, אז היה יוצא מזה המים, היו, איילים היו שותים את זה, וכשאוכלים את האיילים היו מרגישים את הטעם של המן. כך כתוב, לא מבין. מה אתה מברך? הזן את העולם כולו בחן? על המן? המן לא שייך לכל העולם כולו? זה אתה יכול לברך על הלחם. עם ישראל יצא ממצרים, לקח איתם 61 סעודות, מזון ל-61 סעודות, מה הוא כלל?
כלל מצות, זה מה שעם ישראל יצא מצרים עוגות מצות ולא חמץ, על זה תגיד, אזן את העולם כולו, זה כולם אוכלים, מה אוכלים כולם? לחם עם מים, זה מה שאומרים חיטה עם מים, זה מה שאומרים, אתה מברך איתי ברכת אזן על מה? על דבר שאומן שאכלו אותו רק עם ישראל, חוץ מזה גם לא היה בו לחם, לא היה בו חיטה, אם חשבת זה נהיה חיטה, ואם לא חשבת, אתה אומר המוציא לחם מן הארץ, אתה מוציא לחם מן השמיים ובסוף אתה אוכל טעם של שוארמה, אז מה זה שייך לתוך העניין הזה? איפה זה מתחבר? טוב. מה, מה? עוד פעם? העיסה לא כתוב שהיא הייתה מקמח. לחם אבירים, כן. האבירים, מראה לך, אוכלים לחם? מי זה אבירים? מלאכי השרת. מלאכי השרת אוכלים לחם? לא, זה נקרא לחם אבירים, זה לחם שהמלאכי השרת אוכלים אותו, ואין בו שום דבר. הוא מזון רוחני, הוא מזון רוחני, והמזון הרוחני הזה לכאורה לא קשור לברכת המזון. תכף אנחנו נראה מה מונח כאן. הרשב"א שואל, אני לא מבין, למה משה רבינו לא תיקן את הברכה הזאת כשיצאו ממצרים? הרי יצאו עם 61 סעודות, שם אכלו לחם אורגינל. למה שם הוא לא תיקן אזן את העולם כולו? למה הוא חיכה לרידת המן? היה להם לחם, תברך על זה, תקן ברכת הזן. מה הוא חיכה שירד המן? י"ח בייר התחילו לברך. מה בירכו בתתווה בניסן? גמרו לאכול את המצה, מה הם אכלו, מה הם בירכו? אמרו, תודה רבה ריבונו של עולם שנתת לנו לחם. למה משה רבינו שם לא תיקן? תתקן את ברכת הזן, את הלחם שהוציאו ממצרים, שם תתקן את זה. מה חיכית עד י"ח בייר? שואלים מפרשים רבים. רבותיי, אני לא נכנס לשאלה ששואל הרשב"א. שואל הרשב"א, אני לא מבין, לפני שמשה רבינו תיקן, לא ברכו. לא ברכו. מה ברך משה רבינו כשהוא אכל במצרים? מה ברך עמרם כשהוא ברך במצרים? אף פעם לא ברכו על ברכת הזן. משה תיקן להם הזן? ודאי שברכו. אלא מה? לא ברכו בנוסח הזה של הזן את העולם כולו בטובו וחנו וחסד ורחמים. זה לא ברכו. אבל ברכה ודאי שהייתה. אמרם בירך ומשה רבינו בירך ואהרון בירך ושבעים זקנים אכלו במצרים בירכו, ודאי שהם בירכו, רק לא בנוסח הזה. אם לא בנוסח הזה, אז מה היה חשוב כל כך למשה רבינו? לתקן את ברכת המזון על המן שהמן הוא זמני בלבד. המן הוא זמני בלבד, כמה זמן יהיה להם מן? כמה זמן? אם אמורים להיכנס לארץ ישראל על המקום, זה מקסימום שנה, נכנסים לארץ ישראל. כל זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן מן, ולא הביא משלוחים מאנג'ל, זה רק כי הקדוש ברוך הוא רצה שנאכל מן לפני מעמד הר סיני. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שכולנו נהיה מלאכי השרת. כולנו נהיה בחינה של מלאכי השרת. למה? כי כתוב בחז"ל שאי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא כי לא יראני האדם וחי. מלאכים יכולים לראות, עד כמה שמותר להם, הם יכולים לראות. מה הכוח שיש למלאכים יותר מאשר בני אדם? אומרת הגמרא במסכת חגיגה, בן אדם דומה בשלושה דברים למלאכים, ובשלושה דברים דומה לבהמות. אומרים חז"ל, הולך בקומה זקופה כמלאכים, יש לו דעת כמלאכים, הוא מספר בלשון הקודש כמלאכים, אבל בשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. במה? אוכלים ושותים כבהמות, מוציאים רעי כבהמות, ופרים ורבים כבהמות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אם הוא הולך לרדת על הר סיני, אז צריכים לראות אותו, נכון? כל עם ישראל אמר, הנה, אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו, כולם ראו אותו. איך אתה יכול לראות אותו? כי לא יראני האדם בחי. אמר הקדוש ברוך הוא, אני ארומם אותם לדרגה של מלאכים. איך אפשר לרומם אותם לדרגה של מלאכים? אתה יודע איך? נותנים להם לאכול מן. מה עושה מן? מן זה אוכל של מלאכי השרת. אז בעוד דבר אנחנו כמו מלאכים. המן, מי שאוכל אותו, הוא נבלע באיברים, גם אין לו יציאות. אם אין לו יציאות, אז הוא גם לא יוצא כמו בהמות. וחוץ מזה, לפני מעמד הר סיני, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תקשו אלישע. אז גם לא פרים ורבים כמו בהמות. אז הפכנו להיות בשישה כמלאכי השרת. אם הפכנו בשישה כמלאכי השרת, אז יכלנו לראות את הקדוש ברוך הוא. יוצא שכל נתינת המן הייתה הכנה לקבלת התורה. מה אומרים חז"ל במחילתא? לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. כל נתינת התורה הייתה לאוכלי המן. למה? כי המן הוא דבר מזוכח, הוא אוכל של מלאכי השרת, וזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. רבותיי, היום אנחנו מברכים אזן את העולם כולו. אזן את העולם כולו זה לא ברכה על המן. אזן את העולם כולו, על מה הברכה? הברכה היא על מה? לחם. זה לא קשור למן.
משה רבנו תיקן את הברכה הזאת על מן, ואנחנו מברכים היום את הברכה הזאת על לחם. איך יכול להיות דבר כזה? טוב, רבותיי, בספר אור החמה הוא שואל שאלה נוספת. מה פירוש הדבר שאנחנו אומרים תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו? תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו, הרי יש בני אדם שכן חסר להם. אז איך אתה אומר תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו? התשובה לכך היא פשוטה מאוד, ונחלק אותה לכמה חלקים. הברכה שמשה רבינו תיקן לנו נתקנה על המן באמת, כמו שאומרת הגמרא, שלא ניתנה התורה אלא לאוכלי המן בלבד, והקדוש ברוך הוא ראתה לנו לחם אבירים כדי להכין אותנו למעמד הר סיני. והברכה הזאת הוא מיוחדת על המן. אז מה אנחנו מודים? אזן את העולם כולו. אומר הספר אור החמה, ודאי שהקדוש ברוך הוא זן את העולם כולו בחן ובחסד ורחמים. אבל אנחנו, יש לנו מהות אחרת לגמרי. מה המהות שלנו? את עם ישראל הקדוש ברוך הוא זן במן. במן נאמר תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו. למה במן נאמר? כי כתוב בתורה בפרשת בשלח, וילקטו המרבה והממית וימודו בעומר, ולא העדיף המרבה והממית לא החסיר, איש לפי אוכלו לקטו. פירוש הדבר, תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו. לקחת הרבה, לקחת קצת, היה לך בדיוק כמו שאתה צריך. אומר משה רבינו, אני מברך אותך על האכילה הזאת. רבותיי, אם ככה למדנו, שהברכה הזאת שאנחנו מברכים היום, יש בה חלקים מעניין המן שירד במדבר. ואנחנו רוצים להבין מה הסוד שנמצא בתור ברכת המזון, שהברכת המזון הזאת נועדה לברך על מה? על המן. ביום שאנחנו אוכלים לחם, אוכלים לחמנייה, שאין לה שום קשר ללחם אבירים החליש, אבל יש לה קשר לברכת הזן את העולם כולו, שתיקן משה רבינו על המן. וכאן אנחנו רוצים להיכנס, להסביר את הדברים. כדי להסביר את הדברים ברשותכם, צריכים ללמוד כמה וכמה פסוקים בתורה, וזה יהיה לנו הפתיח לקראת ההבנה על ברכת המזון. לפני שהתורה כותבת לנו ומצווה אותנו לברך ברכת המזון, התורה מביאה הקדמה שלמה על סדרת העינויים שעברו ישראל במדבר לפני שהם הגיעו לארץ ישראל. נקרא את הדברים בפנים. כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרו לעשות, למען תחיו ונוריביתם ובתם וירשתם את הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך זה 40 שנה במדבר, למען ענותך לנסותך לדעת את אשר בלבבך, תשמור מצוותיו אם לא, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידון אבותיך, למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה פי אדם, יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. אתה יודע למה הוא עינה אותך? ויענך ויריבך, להודיע לך, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, אלא מה? כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. והתורה ממשיכה ומדברת איתנו, תדע לך, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות, יוצאים בביקה ובהר, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ את שמן ודבש. רבותיי, איפה זה הנערות האלה? איפה זה? אני מקריא לכם את הפסוק, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות. איפה יש לנו פה ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות, יוצאים בביקה ובהר? איפה זה? אתם יכולים לתת לי את הכתובת? איפה זה נמצא? בבניאס יש בערך מטר זרימה של מים, כולם עומדים לעשות תמונות מרחוק, יש להם בניאס. בניאס יש בכל חצר בשוויץ, כל חצר בשוויץ יש להם בניאס. מה? תחליף את המים האלה, תביא אותם פה, תיתן לשוויצרים, תיתן להם את הבניאס. מה אתה, ארץ נחלי מים? התשובה היא כתבו במפרשים, המפרשים כבר שאלו את השאלה הזאת. כשיצאנו לגלות, יצא גם היופי של ארץ ישראל, יצא עם עם ישראל לגלות. כשיצאנו לגלות, בחורבן בית שני, יצא ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות. אתה רוצה לראות איפה זה? זה בשוויץ, זה באוסטרליה. כשבא המשיח בעזרת השם, אוטוטוט, הכל חוזר לפה, הבניאס הולך אליהם. שם יהיה כאן, ארץ נחלי מים בעזרת השם. כל חצר פה, כל פינת רחוב יהיה מזרקה.
בעזרת השם ישפריץ מים ממים ישירות מתוך עומק האדמה, מים טבעיים מי עדן, יהיה מה שנקרא מי ברז לעומת המים שצא. זה יוצא מלמטה קר ביחד עם לימון ליים, מהמקור. בעזרת השם רק יבוא משיח, תראו מה הולך להיות פה. אומר הפסוק, תדע לך, הארץ הזאת ארץ טובה, אבל ינחה ויריבך ויחלך את המן. תדע לך, הקדוש ברוך הוא עשה לנו עינויים. למה? ללמד אותך ארץ אשר לא במסכנות, בדלות ובעוניות תאכל בלחם. לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל מראה תחתוב נחושת. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על ארץ הטובה אשר נתן לך. רבותיי, מה כל ההקדמות האלה? התורה מקדימה שהארץ הזאת נחל למים, עיינות לתאומות, וחוץ מזה תדע לך, וירנך ויריבך ואכילך את המן. מה כל הסיפורים האלה, עינויים, לפני שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לחם ומסווה אותנו, ואכלת ושבעת וברכת. כדי להבין את הדברים רבותיי, בוא ננסה להבין דבר ראשון, מה זה ויענך ויריבך ויאכילך את המן. רבותיי, אחידו אומר תשובה פשוטה מאוד, על פי מדרש שמופיע בפרשת השבוע, על הפסוק ויענך ויריבך ויאכילך את המן, מובא במדרש, מדרש פליאה, מכאן שמדליקים נרות בערב שבת. מה הקשר בין ויענך ויריבך ויאכילך את המן לבין הדלקת נרות בערב שבת? כיוון שבדרך כלל האדם מאוד נהנה מהמראה של האוכל. כשאדם רואה אוכל הוא נהנה. רבותיי, תראו כמה כסף וזמן משקיעים על צורת האוכל, עיצוב, שולחים לך סלסלת פירות בן פורת יוסף, תראה איזה זיגזגים עושים מסביב לתפוז, עושים אותו ככה בצורה של כוכבים, והמילונים בצורה של חצי ירח, ושמים לך כל מיני ליצ'י ומיצ'י, כל מיני דברים יפים, עושים לך עיצובים, מה בן כה הכל נכנס, מה זה משנה איזה צורה זה כאן? אומר, לא, אבל זה מגיע ככה עם שלוש קומות, וזה נראה ממש חיילים במסדר, משהו מיוחד, זה מסודר, מיפה מאוד בן פורת. כמה משקיעים במנות אחרונות, מה שנקרא, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לזה, בכל המנות האחרונות האלה, עם כל מיני צורות של שוקולדים, בצורה כזאת וכולה כזאת, הכל ליפות את זה. העין, לפעמים אתה לא אוכל את זה, אבל מהיופי אתה נהיה שבע. אתה מקבל כזה משלוח מנות, לא משנה שאין כלום מלמטה. הכל מלא קש, אבל מלמעלה אתה רואה משהו, מהנפח אתה מתלהב, אתה מרומם אותך. נכון? זה הצורה כבר שאמר יעקב אבינו, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר, אומר רש"י בשביל מה? לסמא את עיניו של אותו רשע. הוא לא מסתכל משהו, הוא מסתכל על הנפח, שלחת לו משלוח מנות, מלמטה הכל, קוץ ודרדר תצמיח למטה, יש לך איזה בקבוק יין ואתה מתנפח מהסלסלה. זה העניין של העין, להסביע את עיניו של אותו רשע. ולכן אומר החידה, יש בעיה. מה הבעיה? שבאותו רגע שאדם לא רואה את האוכל, אז הוא לא שבע. באותו רגע שהוא רואה, עצם זה שהוא רואה את האוכל, זה מסביע לו, זה מסביע אותו. אם ככה אומר החידה, זה מה שכתוב, ויענך ויריבך ויאכילך את המן. למה? למה? כיוון שאת המן לא יכלת לראות אותם. לא ראית אבטיח. מה ראית? ראית מן ואמרת, היא רצון שזה יהיה אבטיח, אז קיבלת הטעם של אבטיח, אבל זה לא אבטיח. זכרנו את הדקה ואת הכישויים אשר נוחב את אבטיחים, אשר תביא אבטיח, אל תביא לי כזה לבן ותגיד לי זה בטעם אבטיח. לא רוצה חצילים בטעם כבד, תן לי כבד ותן לי חצילים, אל תביא לי בטעמים. תן לי כל דבר בנפרד, הוא מביא לי חצילים בטעם כבד. תן לי כבד וחצילים, כל אחד בטעמו שלו. מה אתה מביא לי טעמים? היות ואתה לא רואה זה מול העיניים, חסר לך בסביעה. אומר החידה, זה ויענך ויריבך ויאכילך את המן. מה ויענך? כי לא יכלו לראות את זה, אם לא ראו את זה. לכן הם אמרו, זכרנו את הדגה ואת הכישויים, זה ראינו מול העיניים שלנו, זה רק מן בטעם. כך כותב החידה. בספר מקח טוב הוא כותב, שאדם לא לומד להודות לקדוש ברוך הוא רק אחרי שחסר לו. אדם שמהכל יש לו, הוא לא מודה לקדוש ברוך הוא. מתי אדם מודה? כשאין לו. כשאין לו והוא מקבל, אומר, יבוך השם, תודה רבה. רבותיי, מתי פעם אחת קמתם בבוקר ואמרת, ריבונו של עולם, תודה רבה שיש לי 31-32 שיניים. אמרתם פעם כזה ברכה? אין? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוקף כפופים, ברוך אתה השם רוקע. אמרתם פעם תודה רבה על השיניים? לא. למה אתם לא אומרים תודה רבה על השיניים? כי חז"ל לא תקנו נוסח כזה. אז אין ברכה. מתי אתה אומר תודה רבה על השיניים? שאתה קם באמצע הלילה וכואב לך השן בן פורת יוסף, וכבר גמרת את כל הנורופן שיש בסביבה, ברוך השם, ושתית את כל הערק שהיה באזור, ועם כל זה אתה בקושי קצת מסטול, אז נרדמת קצת. אתה קם בבוקר ואתה אומר, מנוסם, רק אחד מתוך 32, כמה אתה אוהב אותי בן פורת יוסף, נכון? אבל אם לא כואב לך שום דבר,
אתה אומר זוקף כפופים, אתה אומר את זה חלק מסדר של 15 ברכות. תגיד בבוא, אמרת זוקף כפופים? אם התחלתי בנותן בספרי בינה, ואני זוכר, הגומל לך זה עם טובים, עמו ישראל, את כנראה דחפתי גם את זה בפנים. אני מתאר לעצמי שלא עצרתי באמצע, כנראה, אם לא קיבלתי טלפון, אז הכנסתי את כל ה-15 בפנים. מתי אתה עוצר בזוקף כפופים? כשאתה קם באמצע הלילה ואתה רוצה לרדת מהמיטה, ואתה לא יכול לזוז, עד שבא מישהו ומחלץ אותך מהמיטה. איי, ברוך אתה השם אלוהינו מלך, אוי לו, כאן אתה זוקף כפופים, רואי כארץ על המים. אתה קם בבוקר ועין אחת, אתה לא יכול לפתוח אותך כי נהייתה לך שם שעורה, אתה לא יכול לפתוח את העין, אתה אומר, בבוקר אתה כבר אומר, פוקח עבריים, ברוך השם זה נפתח, ברוך השם זה עובד, ברוך השם. מתי אדם לומד להודות? כשחסר לו. מתי למדנו ואכלת וסבעת וברכת את השם אלוקיך? כשהיה ויענך ויריבך. כשהיה ויענך ויריבך עכשיו בא, ואכלת וסבעת. בא ראש על התורה, בא דס קנים על התורה ואומר, אתה יודע איפה היה ויענך ויריבך? רבותיי, לעם ישראל לא היה אוכל, לא היה מזווה, לא היה מקפיא בחצר, במרפסת. עם ישראל קיבל כל יומן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מראה במסכת יומא. הקדוש ברוך הוא לא נתן מן ליומיים, מי שהשאיר מן למחרת, וירום תולעים ויבש, אין אוכל. נו, אדם הולך לישון, ברוך השם, מישהו הלך לכאן לישון הערב, יש לו בעיה אם מחר אין אספקה של חלב? אם מחר אין אספקה של לחם, יש לו בעיה? ברוך השם, כל מקפיא בארץ ישראל מלא, ברוך השם, בלחם, בלחמניות, בלחם מהמבצע הקודם או מהמבצע לפני קודם שנתחן אחרי פסח משנה שעברה עוד, וכל אחד מלא בלחמים, ברוך השם, מבצע 10 ב-15, 15 ב-10, ברוך השם, קונים והכל נכנס למקפיא, ויש חלב כפו ותרנגולות כפויים, והכל יש לך ברוך השם כפו, ו-18 קופסאות של טירס ואפונה וגזר ומלפון חמוץ, ומה שאתם רוצים ברוך השם, גם אם פרצה מלחמה ואין חשמל, לא מלחמה מהאויבים, מחברת חשמל, שום דבר, אין אוכל. אם אין אוכל ברוך השם, שבוע, שבועיים, כל אחד ברוך השם יכול להסתדר בשפע. בשפע, כל אחד יש 5 קילו אורז, ברוך השם, שהוא מכר אותו במחירת 5, לכול העלמה למנדה אמר שאורז, נו ברוך השם, הכל יש לו בשפע. אז הוא הולך לישון רגוע, גם אם ככה חס וחלילה, מחר נתקע מעלית, אתה לא יכול לצאת מהבית, הרב בריח יצא לו הלשון, ואתה לא יכול לצאת החוצה. לא קרה שום דבר, יש אוכל, ברוך השם, גם אם לא יחלצו אותך ביומיים הקרובים, גם אם זה קרה באלף די ראש השנה, וראש השנה חל ביום חמישי, ואתה סגור חמישי, שישי, שבת, עד ראשון צום גדליה, אתה בבית, יש אוכל. במדבר זה לא היה רבותיי, במדבר אין אוכל, הולך לישון בלילה, נדה, יתרת אפס, אתה רוצה בלילה לאכול משהו, אין אוכל, אין שום דבר. למה? כל לילה אדם הולך לישון, ומה יהיה אם יש תקלה, מחר לא יורד מן? מה אני עושה, מחר לא יורד מן? רבותיי, שרה, מה עושים? אין מן מחר, מה עושים? מה אתה עושה? אז הכל הלילה, אתה אומר, ריבונו של עולם, שלא יהיה פנצ'ר, ריבונו של עולם, זה לא צחוק, יש לי 250 ילדים בבית, ריבונו של עולם, זה לא צחוק, מחר אין אוכל, זה לא, שלא יהיה שום פנצ'ר על הבוקר, הוא כבר קם ב-4 לראות אם נחת כבר המן, ליד הדלת. בן פורת יוסף, אם יש איזה עיכוב, הוא כל הזמן בלחץ. מה הוא קורא? ויענך ויריבך ויחילך את המן. כל הזמן נשאו עיניהם לקדוש ברוך הוא, לקבל מהקדוש ברוך הוא את הלחם. כלפי מה הדברים אמורים, רבותיי, אני רוצה ממש בקצרה לעמוד על העניין הזה ובזה לסיים. החתם סופר, האמת היא שהיינו צריכים להקדיש את זה שיעור שלם, עוד נמצא את הזמן לדבר על החתם סופר הזה. מקור הדברים, בארי הקדוש פרשת שבוע. נאמר את הדברים של הארי הקדוש. החתם סופר אומר את זה מעצמו, אבל הדברים כתובים בארי הקדוש. רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא אמר תוצא הארץ, כשהקדוש ברוך הוא אמר לעצים להוציא את הפירות, מאותו זמן העצים מוציאים פירות, ומאותו זמן האדמה מוציאה זרעים. הכל בדבר השם שמיים נעשו, הכל נעשה על פי דיבורו של הקדוש ברוך הוא. והיות והכל נעשה על פי דיבורו של הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת דבר אחד, שבכל מאכל ומאכל ישנם שני חלקים. מה הם שני החלקים? שני החלקים, אחד הוא חלק גשמי, זה האוכל הגשמי שיוצא מהאדמה, התפוח, התפוז, אבל בתוך התפוח והתפוז
ישנו חלק רוחני. איזה חלק רוחני? בזה שהקדוש ברוך הוא אמר תוצא הארץ. האמירה הזאת שאמר הקדוש ברוך הוא תוצא הארץ, זה הדבר שהביא החוצה את הפירות. אז בכל פרי, בכל מאכל שאנחנו אוכלים, יש שני חלקים. מה? תדע לך שהחלק הזה, כי על, לא על הלחם לבדו, לא רק החלק הגשמי, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. ישנם שני חלקים בתוך האכילה. חלק אחד הוא חלק גשמי, וחלק אחד הוא חלק רוחני. כותב הארי הקדוש פרשת השבוע, כותב, והנה שאלו הפילוסופים, אם האדם מעורב בגוף חומרי ומנשמה רוחנית המתקיימת לאחר המיטה, איך ייתכן שמזון גשמי שאדם אוכל מחיה ומחבר את הגוף והנשמה הרוחנית? אדם אוכל לחם ומהלחם הזה הנשמה מחזיקה מעמד? מה אכפת הנשמה שהיא רוחנית מהגשם, מהלחם הגשמי? מה הקשר? איך אפשר שלחם חומרי, שואל הארי הקדוש, זן את חלק הנפש שבאדם שהוא רוחני? ואם אין אדם אוכל לחם ואינו אוכל מזון כמה ימים, ימות ותצא נשמתו ממנו. ואם יאכל לחם יחיה, ואיך אפשר שהלחם יעמיד את הנשמה הרוחנית? ומן ההכרח, כותב הארי הקדוש, קושייה הזאת אמרו הפילוסופים שאין הישארות לנפש, וכמות זה כן מות זה, ובמות האדם יופסד חלק מגופו, כך שיופסד גם חלק מנשמתו, וכיוון שהיא ניזונת מדבר חומרי, גמרי חומרית. אומר הארי הקדוש, אבל זה לא ככה. אין זה נכון כלל וכלל. דין האמת כן חס וחלילה. כי לא ידעו מה שביארנו שיש חיות אל המזון, שהוא חלק רוחני שבו, להחיות חלק רוחני של חיות האדם. בכל אוכל יש החלק גשמי וחלק רוחני. כותב בעל התניא, לעולם השם דברך ניצב בשמיים, עוד מעט מגיע ראש השנה, אומרים את זה בתשליך, שבע פעמים. אומר לנו הבעל התניא, פירש הבעל שם טוב, לעולם השם דברך ניצב בשמיים, דברך שאמרת יהי רקיע, מילים ואותיות אלו הם הניצבות ועומדות לעולם לחיותם, כדכתיבו דבר אלוקינו יקום לעולם. ואילו היו האותיות מסתלקות כרגע, חס וחלילה, וחוזרות למקומם, היו כל השמיים עין ואפס. וכל הברואים שנבראו מעשרה מאמרות, אם היה מתבטל רגע, היה חוזר העולם לתוהו ובוהו. נחזור לארי הקדוש, וזהו שכתב, והיה אכיל חי את המן הרוחני, להודיעך כי לעולם אין מי שיזון את האדם, אלא החלק הרוחני שבו. וזהו שאמר הכתוב, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. היינו, מה שיצא מפיו יתברך שמו בבריאה, להוציא מן הארץ כל דבר ודבר, אותו דיבור נכנס בתוך ברכת המזון, והוא זן ומחיה את האדם. לכן צריך לברך את המזון, כי הברכה מעוררת החיות הרוחנית שבמאכל. אומר לנו הארי הקדוש, התורה מקדימה לך ואומרת, ראית מן? המן הוא רוחני, אתה רואה לחם הוא גשמי, תדע לך שהחיבור ביניהם הוא אותו דבר. המן היה כל כולו רוחניאס, לחם אבירים החליש. הלחם כל כולו גשמיאס. אבל הקדוש ברוך הוא חיבר את שניהם. איפה נקודת החיבור? כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על מוצא פי השם יחיה אדם. כותב לנו אחידו, כותב לנו הארי הקדוש, וזה לא הבינו הפילוסופים, כי המזון הגשמי הוא רק לבוש למזון הרוחני, שמתלבש בתוכו, והמזון הרוחני הוא מאמר השם שיצא מפי בשעת הבריאה, שתוציא הארץ כל מיני מאכל פירות ותבואת הארץ. וכאשר אוכל האדם מאכל גשמי, הוא אוכל גם את המזון הרוחני התמול בתוכו. ולכן כשם שהמזון מורכב מחלק גשמי ורוחני, כך האדם שאוכלו מחיה ומחבר את הגוף החומרי עם הנשמה הרוחנית שבתוכו. כי הגוף ניזון מהמזון הגשמי, והנשמה ניזונה מהמזון הרוחני. ולכן אומר הארי הקדוש, המזון והלחם שאדם אוכל יש לו חיות, והחיות הוא הדיבור שיצא מפיו יתברך, בעת שברא את העולם ואמר תוציא הארץ כך וכך, אותו ההבל הוא דבר שיש בו ממש, כמו שהאדם מדבר, מוציא הבל מפיו, ואותו הבל הוא חלק חיותו. רבותיי, אם ככה, למדנו כאן מדברי הארי הקדוש, ויענך ויריבך ויחילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעו נבותיך. המזון הוא רוחני, כמו שכתוב, הנה אני ממתיר לכם לחם מן השמיים,
וכולו רוחניאס, לכן הכל נברא באיברים, לא היה לו פסולת. למה עשה הקדוש ברוך הוא ככה? הסברנו קודם, כדי להפוך אותנו למלאכים, והמטרה היא ללמד אותנו, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על מוצא פי השם יחיה אדם. מוצא פי השם שהקדוש ברוך הוא אמר, תוציא הארץ עת, תוציא הארץ דשא, זה האמירה הזאת, היא המחיה את האדם. כותב הארי הקדוש, לכן צריך לברך ברכת המזון, ברכה לפניה ללמד אותך, כי על כל מוצא פי השם, על ידי הוצאת הברכה שאדם מוציא מפיו, הוא מחיה את המזון בחלק הרוחני שלו. אומר הארי הקדוש, ודע כי צריך האדם להיזהר בתכלית בברכות הנהנים, כי גוף האדם נהנה מהם ומתקדש בברכות אלו, כמו שכתוב בתורתך בתוך מאי, וגורם שפע עליון באדם. עד כאן הדברים של הארי הקדוש. רבותיי, למדנו קצת על עניין ברכת המזון, למדנו כמה שפע מביאה ברכת המזון. הברכה מחיה את החלק הרוחני, האוכל מחיה את החלק הגשמי. שאתה אומר ברכה, האוכל הזה הוא בריאות. שאתה אומר ברכה, האוכל הזה מאריך לך חיים. כשאתה אומר ברכה, תולעים לא אוחזים בך. שאתה אומר ברכה, אתה זוכה לפרנסה. שאתה אומר ברכה, אתה בא לעיר השומיים. כמה ברכות כלולות בתוך מצווה אחת בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. נכנסים לחודש אלול, שבת מברכים חודש אלול הבא עלינו לטובה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שכל אחד יקבל על עצמו לברר ברכת המזון בכוונה מתוך סידור, ונזכה כולנו בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.